כאן נכבד, אנחנו מבקשים מכל האוהדים הנפגעים כרגע במגרש, אנא מכם, קומו לדקת תומייה. אוהדי בית"ר ירושלים, בבקשה, דקת תומייה. אוהדון כדורגל מכבי חיפה, מרקי גרוש, משתתף בצערן העמוק של משפחות חג'אג' ואור, אשר איבדו את יקיריהם בנסיבות טרגיות. חברינו ושחקנינו, רז חדש, הגיע אלינו בעונה שעברה ונקלט בפנימיית הכדורגל של כפר גלים. הוא התקבל בחום על ידי חבריו ומעניו, והפך מהרה לאהוב, מקובל ונערץ בקבוצת נערים א'. את מנהיגותו הקריב במגרש, שם תמך, עודד, פישל בכמה שערים, עזר, קיגע ותרם רבות לכל אחד ובכל זמן. רד היה ווינר אמיתי, כישרוני, שכל עתידו היה לפניו. את השלט לזכרו, כפי שאתם רואים כאן, מניפים חבריו לקבוצה של רד. יהי זכרו ברוך. בלי שלישי האחרון, נרצח סגי אור, זיכרונו לברכה, מאוהדיה המושפעים של הקבוצה אשר ליווה את המועדון במשך שנים רבות במגרשים בארץ ובחו"ל. סגי נורה למוות בפתח מועדון לילה בתל אביב, שפתח תפקידו כמנהל חברת אבטחה. יהי זכרו ברוך. נזכור ולעולם לא נשכח שהיום הרביעי לנובמבר, ובעוד הספרת הכל כמנה 12 שנה, נרצח ראש ממשלתנו יצחק רבין, זיכרונו לברכה, על ידי מתנגש חופשי אוהדי מגלן. די, די לאלימות. והנפרד, השבוע הלך לעולמו אריה גורנל, שהיה ראש עיריית חיפה ודרך למות לפיתוחה של העיר. משפחת מועדון כדורגל מכבי חיפה משתתפת בצער המשפחה. יהי זכרו ברוך. יש 23. 23. כמה יש לו?